שלום וברכה הורים יקרים לפרק ד' של סדרת יומן מלחמה, והיום אנחנו נדבר על הנושא שאם לא נשנה את זה עכשיו, זה גם לא ישתנה בעתיד. תקשיבו טוב לסיפור הבא. בשנה הראשונה שלי בעולם החינוך הייתי בצהרון, והייתי כל כך אוהב את הילדים, הייתי דואג להם לאוכל, הייתי מנקה אחריהם, עושה איתם כל מיני יצירות, ילדים בגיל גן ובכיתה א', והייתה אימא אחת שהבן שלה היה מאוד מאוד מורכב, שכל הזמן המחנך שלו היה מתלונן שהוא לא מקשיב ולא מתנהג יפה, והייתה עוד אז מתייעצת איתי, והייתי אומר לה מה לעשות עם הילד בבית. בכיתה לא הייתי מתערב, אבל בבית הייתי אומר לה מה לעשות, וברוך השם זה היה עובד. אז היא שואלת אותי, תדע לך, כל הבעיות הללו התחילו עכשיו בכיתה א'. כשהוא היה בגן, הכל היה בסדר, לא שמענו שום דבר, הכל היה טוב. איך שהוא עלה לכיתה א', נהיה בלגן. ולכן אני מאשימה את הרב, אני חושבת שהמחנך הוא לא בסדר. המחנך כל הזמן מחפש את הבן שלי. שאלתי אותה, תגידי לי, שהילד היה בגן, כל כמה זמן היית מרימה טלפון לגננת ושואלת אותה מה קורה עם הילד? היא מסתכלת עליי במבוכה ואומרת לי, אף פעם. אמרתי לה, זה הסיבה. היא אומרת לי, מה זאת אומרת? לא הבנתי. אמרתי לה, תקשיבי למשל הבא. אם עכשיו דוגמה לצורך העניין, את משפצת בית גדול, את מביאה קבלן, שמה לו 200,000 שקל שיעשה לך שיפוץ על כל הבית. תגידי לי, כל כמה זמן את תבקרי בבית? כמה זמן תבקרי באתר? תוודאי שבאמת עושים בדיוק את מה שביקשת, שהסלון יהיה במקומו, שיהיה 2 שירותים, 2 מקלחת, יחידת הורים, חדר ארונות, שכל הקרמיקות יהיו בצבעים שאת בחרת, שיהיה במקומות שרצית. כל כמה זמן? היא אומרת לי, מה זאת אומרת? כל יום אני אהיה. אמרתי לה, את בטוחה? כל יום? למה? תבואי בסוף השיפוץ. היא אומרת לי, מה זאת אומרת? שמתי כאן את הכסף שלי. אני רוצה לדעת שבאמת הכל יצא כמו שצריך בצורה מדויקת, שלא יעשו טעויות. ואז הסתכלתי עליה ואמרתי לה, ישמעו אוזנייך מה יוצא מהפה שלך. בית זה דבר שהוא גשמי. ממון זה דבר שהוא גשמי. שאין לו באמת השלכות. אם השיפוץ לא יצא טוב, הכי גרוע, מה המקרה הכי גרוע? עושים עוד שיפוץ. עוד 200,000 שקל. כואב, אבל לא מספיק כואב. ילד שזה נפש. שאם פוגעים בנפש של הילד, פוגעים במערך הלימודי של הילד, להחזיר את זה זה הרבה יותר קשה. הרבה יותר יקר מכסף. איך יכול להיות שאצל הילד שהיה במשך 2-3 בגן, מעולם לא התקשרת לגננת, לשאול בהתקדמות שלו, לשאול במשמעת שלו, אבל בבית את כל יום מבקרת באתר. ילד, נפש של ילד זה הרבה יותר יקר. היא הסתכלה עליי ולא היה לה תשובה. כי האמת היא שאין תשובה לדבר הזה. אבל בינינו, למה באמת לא היה לה תשובה? אתם יודעים למה? כי זה הכל יושב על מודעות. הורים חושבים מבחינתם, שלחנו את הילד לגן, שלחנו אותו לבית ספר, לא מעניין אותי. אני רוצה שקט תעשייתי, מבחינתי כמו קייטנה. למד, לא אכפת לי. שיעורי בית, לא שיעורי בית, לא מעניין אותי. העיקר יש לי שקט. אבל הבעיה היא שכאן הילד מזהה שלא אכפת לכם ההורים, והוא עושה מה שהוא רוצה. מחנך אומר בכיתה לעשות שיעורי בית, הוא מעניין לו בראש שכן הוא יעשה שיעורי בית, אבל בפועל הוא לא עושה. הוא מגיע הביתה, אמא שואלת, יש שיעורי בית? כן, אמא, הכל טוב, עשיתי. פעם אחת פתחת ספר, פתחת מחברת של הילד לבדוק מה הוא עשה ומה לא עשה. אם עשית את זה מצוין, כל הכבוד. אם לא, זה הזמן לקום ולעשות ולהתקשר, לא לחכות שהמחנך יתקשר ויתלונן על הילד. עכשיו לקום ולעשות. נחזור לאותו סיפור של האמא. אז האמא אומרת לי, טוב, אז מה אני צריכה לעשות? אמרתי לה, תראי, צריך להעביר את הילד, תהליך שנקרא משמעת, העברת המשמעת. היא אומרת לי, לא, בוא נמתין למחנך בכיתה ב'. אני מאמינה שהמחנך בכיתה ב' יהיה רגוע יותר ויהיה בסדר. וכן הסתכלתי עליה, נהייתי רציני יותר ואמרתי לך, תקשיבי, זה לא הולך ככה. אל תחשבי שהזמן יעשה את שלו. זה לא מכה. אדם שקיבל מכה ביד, בהתחלה שם פלסטר, תחבושת אחרי כמה ימים, חודש, חודשיים, במקרה הכי גרוע. חצי שנה, הכל עובר והכל בסדר. הגוף יודע להחלים את עצמו. אצל הילדים זה לא עובד ככה. אל תחשבי שהזמן יעשה את שלו. כי כמו שאמרתי לכם בהתחלה, ילד קטן, בעיה קטנה. ילד גדול, בעיה גדולה. התקשרה אל האמא מירושלים. אומרת לי, הבן שלי בכיתה ג' מרים עלינו סכין, עליי ועל בעלי סכין. אתם שומעים? אני חוזר שוב. ילד בכיתה ג' מרים סכין על ההורים. כמובן מתלוננים עליו גם בבית ספר. שאלתי אותה, ומה עשיתם עם זה? איך אתם מגיבים? היא אומרת לי, ברגע שזה קורה, מיד בעלי מתעצבן וכועס, הוא רואה שבעלי רציני, הוא מיד נרגע. ואז אני שואל, אבל למה הוא צריך להרים סכין כדי שהאבא יכעס? למה בפעם הראשונה אבא לא יכול באותו רגע, בגלל שמדובר בילד הזה, כן? אני לא אומר באופן כללי להתנהג בצורה כזאת. כאן זה מקרה קיצון, כאן זה מקרה חירום. ברגע הראשון שאתם רואים לאן זה מוביל, באותו רגע לכעוס. הוא לא צריך להרים סכין. אם בכיתה ג' הוא מרים סכין, לא עלינו בגיל 12 הוא יכול להגיע למצב בעייתי. אתם יודעים על מה אני מתכוון. הוא יכול להביא אסון. עכשיו לטפל בזה, לא לחכות עם זה. ברוך השם, תודה לבורא עולם שנזכרתם בכיתה ג'. מה תעשו בעתיד? ולכן אני אומר, עכשיו זה לעשות שינוי. בית שלא עובדים עליו הוא מתפרק. וההוכחה הגדולה לפירוק זה התקופה שלנו, עכשיו תקופת המלחמה. אין בתי ספר, כל הילדים בבית. תבדקו עם עצמכם איך ילדים מתנהגים בבית. אבל בית שעובדים עליו הוא נבנה. תמיד אפשרי. תמיד
תמיד אפשר לעשות שינוי. השאלה כמה קשה השינוי. אם הבעיות הן גדולות, אפשר לעשות שינוי, אבל זה קצת קשה יותר. אם הבעיות הן קטנות, זה קל לעשות שינוי. אין בעיות משמעת. הוא לוקח את המוצץ או את הבקבוק, זה לא רלוונטי. והם ההורים החכמים ביותר. אתם יודעים למה? כולם חכמים, אבל למה הם יותר חכמים מכולם? כי הם מקדימים תרופה למכה. הם לא מחכים שהמכה תבוא ואז הם ירוצו לבתי מרקחת לחפש תרופה. הם כבר מעכשיו יש להם את התרופה ביד. אם תהיה הבעיה, הם כבר יודעים איך להשתמש בה. הם כבר יודעים איך להשתמש בתרופה. ומי שמבין שהבית שלו צריך הנהגה, צריך דרך, הוא לא מחכה שהדברים יסתדרו מאליו. הוא עכשיו קם ועושה. בעזרת השם בפרק הבא, אנחנו הולכים לדבר מה עושים מכאן. איך בונים בית עם הנהגה. להתראות, מחכה לכם בפרק הבא.